שלום, שמי רוני המבורגר, ואני מאמן אישי ועסקי. אני רוצה להציג בפניכם את תוכנית Concentrated, התוכנית היחידה היוצרת פתרונות באופן מרוכז ואינטנסיבי. חברות וארגונים מוטרדים מבעיות בתפקוד של חלק מהעובדים והמנהלים. בעיות התפקוד נובעות ממספר גורמים, כמו שליטת העובד, בעיות במשפחה, לחצים, חששות ובעיות בתקשורת הבין-אישית. בעיות אלה מורידות את תפקוד הצוותים בעבודה בעשרות אחוזים. הנזק המורלי והכלכלי הנגרם לחברות אלה הוא עצום לאין שיעור. תוכנית Concentrated הינה תוכנית חדשה שנועדה לפתור במהירות בעיות מסוג אלה ולהחזיר את העובד לעבודה יצרנית, יעילה, במהירות הגדולה ביותר. Concentrated תחזיר את החיוך לפניהם של העובדים והמנהלים. נבחרת המומחים שלנו תיקח את העובדים תחת חסותה. תבודד אותם מגורמי הלחץ באמצעות סדנה מורכבת בת 5 ימים הנערכת באילת. במסגרת הסדנה העובדים יעברו אימון אישי וקבוצתי, טיפולים, סדנאות, עבודה אישית והרבה אהבה וסימפתיה. העובדים יחזרו פתוחים לתקשורת בונה, יצרניים, יעילים ונינוחים יותר. לפרטים נוספים תזמינו אותנו לשיחה. אנחנו נסייע לכם להתמודד עם נושאים שבעבר הובילו לפיטורים, לאובדן עלויות הגיוס וההדרכה, ולעיתים לנזקים כספיים גדולים שיורדים לטמיון בעקבות פיטורי העובד. אנחנו נסייע לכם להציל את ההשקעה. הנני עומד לרשותכם וממתין לשיחת הטלפון שלכם. להתראות.